מה גורם ללוגו של אפל להיות אחד הסמלים הכי איקוניים בעולם? איך תפוח נגוס הפך לסמל של יוקרה, טכנולוגיה וחדשנות? זה לא מקרי, מאחורי העיצוב של אפל עומדת אסטרטגיה חכמה שנשארת איתנו כבר עשרות שנים. הלוגו של אפל עבר דרך ארוכה מאז נוצר לראשונה ב-1976. מהאיור המורכב של אייזק ניוטון יושב תחת עץ התפוחים, ועד ללוגו המוכר היום, תפוח נגוס מינימליסטי ואלגנטי. אבל למה דווקא תפוח? יש לא מעט תיאוריות, החל מהמחווה לאלן טיורינג ועד ההשראה מתפוחי מקינטוש. אבל מה שבטוח, שהעיצוב שלו הוא גאונות שיווקית. הצורה הנקייה, הגזירה המדויקת והצבעים שמתאימים לכל תקופה. הכסוף, השחור המבריק, הצבעוני של שנות ה-80, כל אלה הופכים אותו לסמל של קדמה ויוקרה. אפל יודעת לשחק עם המיתוג שלה. קול נקי, מינימליסטי, מתוחכם. אפילו האריזות שלהם, חוויית פתיחת המוצר היא כמעט טקסית, גורמת לנו להרגיש שקנינו משהו מיוחד. אז מה הופך את הלוגו של אפל לכל כך עוצמתי? הפשטות, הניקיון, והעובדה שהוא הפך לסמל שאפילו בלי שם, כולם מזהים אותו. רוצים שגם הלוגו שלכם יהיה כזה? בואו נעצב לכם מיתוג מדויק ומנצח.